מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים להקטין קובץ וידאו כדי שייכנס לנו לגודל שאפשר לשלוח בוואטסאפ. אז יש לנו כמה אפשרויות. קודם כל אפשר לכתוב בגוגל הקטנת קובץ MP4 ולמצוא פה כל מיני אתרים שמציעים את השירות הזה בחינם. בעצם אנחנו מעלים פה את הקובץ, בוחרים את הקובץ מתוך המחשב ומקטינים אותו בתוך האתר הזה, קומפרס MP4 וידאו פייל. תוסיף קבצים, וכן על זה הדרך, מוסיפים את הקובץ. מייצאים אותו לפי הגודל, מגדירים פה איזה גודל אנחנו רוצים, לפי זה זה ישפיע גם על האיכות, ומייצאים אותו, ובעצם מורידים אותו אלינו למחשב בחזרה. יש לנו פה עוד אתרים כאלה שמציעים את השירות הזה בחינם, וידאו קומפרסור, תכניס את הקבצים מתוך המחשב שלך, ופשוט תקטין אותם, אתה בוחר אותם, מעלה אותם, גם זה. אוקיי, וכן הלאה, יש כאלה שגם ממש נותנים פה את ההסבר המילולי. אפשרות שנייה היא בעצם להוריד את התוכנה, פורמט פקטורי, התוכנה שהיא עוזרת בעצם להמיר קבצים מגרסאות מסוגים שונים, והיא גם מקטינה בעצם את הקובץ. אם אנחנו מורידים אותה, אבל אנחנו בעצם מורידים למחשב, זה לא משהו שהוא באתר עצמו. עוד אופציה קצת יותר מסובכת אבל גם אפשרית היא להיכנס ליוטיוב, לערוץ שלנו, להעלות את הסרטון לערוץ של יוטיוב, ואז בעצם להוריד אותו אחר כך בחזרה אל המחשב שלנו מתוך היוטיוב עצמו. איך אנחנו מורידים סרטון מיוטיוב? אנחנו בעצם הולכים לסרטון שאנחנו רוצים, מעתיקים את הקישור שלו, בוא ניכנס אליו רגע. אנחנו לוחצים כאן על מוסיפים SS לפני היוטיוב, וזה אוטומטית מוביל אותנו בעצם למקום שבו אנחנו יכולים להוריד את הסרטון, ובדרך כלל זה יהיה באיכות יותר נמוכה ממה שהוא, אפשר גם עוד יותר נמוך, ואז ממילא אנחנו, הנה פה הוא כבר מוריד אותו, אם אני רוצה להתחיל הורדה, וגם פה אפשר להגיד לו מתקדם, תמשיך הלאה, זה פרסומת, לא צריך אותה, ואז בעצם אני מוריד את הסרטון באיכות יותר נמוכה, וממילא גם הגודל שלו הוא יותר נמוך, חוצים על הדאונלוד, יש שלוש אפשרויות קצרות ופשוטות.